ועכשיו לחנות שנפתחת היום בירושלים, ותשאלו למה אני מדברת על חנות שנפתחת, זה לא התפקיד של הרדיו, לא שמעתי ששאלתם, ובכל זאת, החנות הזאת זאת חנות שמעסיקה בעלי מוגבלויות, שבעצם מוכרים בגדים מיד שנייה. החנות החברתית. שלום לגיא אביהוד, יוזם הבוידם. שלום וברכה, שלום, בוקר טוב. בשעה טובה. תסביר על המיזם הזה, איך הוא עובד, איך יש לו הכנסות בעצם. טוב, אז אנחנו דיברנו לפני כמה חודשים. שנה וחצי. נכון, וואו, כמה עבר זמן. מתי שרק פתחנו את הבוידם, והמחשבה הייתה לנסות לעשות ניסוי. האם נוכל לחזק את החברה האזרחית וגם את האנשים שלנו. אנחנו מקבלים בגדים מאנשים, אנשים תורמים לנו בגדים. אני זוכר שאמרת שתביא שקית. אני בטוח שהבאת אותם ולא שמתי לב. אנחנו ממיינים את הבגדים, מוכרים את הבגדים, ונותנים לאנשים שמתמודדים עם קשיים נפשיים, אנשים עם מוגבלויות, נותנים להם הזדמנות לעבוד בשוק החופשי. וככה הם מתנסים בעבודה מול קהל, בעבודה בצוות, עושים את זה במשך חצי שנה עד שנה, ואז משתלבים בשוק החופשי. ובאמת, זה התחיל בתור ניסיון, והצליח כל כך הרבה, גם מבחינה שיקומית, וגם מבחינה שיש לנו המון לקוחות שמגיעים וקונים בגדים, והמון התנסות של העובדים שלנו, שהחלטנו לפתח את המודל הלאה, ואנחנו פותחים ממש היום, בימים האלה, אנחנו פותחים את החנות השנייה שלנו. כן, ושלחתם לי תמונה, זה נראה חנות, מה שלא תדמיינו כמו יד שנייה, חנות מעוצבת ויפה, ברחוב יפו בירושלים. החנות הראשונה שלנו היא בתלפיות, ברחוב צרת 15, והיא מקום גדול, היא גם מעוצבת יפה, אבל היא יותר מקום שראוי לאזור תעשייתי. החנות השנייה היא ממש ליד כיכר ציון, ברחוב הרברט סמואל 4, ממש שם ליד בנק ירושלים, מי שמכיר, ממש כיכר ציון לב העיר, והיא חנות בוטיק, היא חנות קטנה, שבה היא ממש הצבנו אותה בצורה ירושלמית, אירופאית, כמו שירושלים הופכת ככה להיראות עיר עם הרכבת הקלה וכל הנורות, אז רצינו לעצב בצורה כזאת ולתת לעובדים שלנו הזדמנות לעבוד בחנות ברמה גבוהה. כי באמת אנשים שמתמודדים עם מגבלויות, הרבה פעמים הביטחון העצמי שלהם יורד. ואם הם ימכרו כמו בגמח, אז הם ירגישו אולי כמו בגמח, שאני מזלזל בגמח, אבל בגמח זה דברים של שקל, 2-3. ואנחנו מוכרים ב10, 20, 30 שקלים, אבל אנחנו מוכרים דונה קרן, אנחנו מוכרים דורית פרנקפורט, אני לומד את כל השמות האלה. יפה, אתה ממש מגלה בקיאות. אז בקיצור, את הבגדים השווים שאתם אספתם בתלפיות, אתם מביאים לחנות ביפו, אבל מה שחשוב זה באמת מיזם שגם לא לזרוק בגדים, גם לא להוציא הרבה מאוד כסף על בגדים חדשים כשאפשר לקנות בגדים ישנים, וגם להעסיק בכך בעלי מוגבלויות, כל הדברים האלה בקנייה אחת, וגם לקנות, שזה הדבר הכי חשוב וכיף בחיים. אז הכל ביחד. גיא אביהוד, בהצלחה לכם במיזם הזה, ואני מקווה שהוא יתרחב עוד הרבה. תודה. תודה רבה. רק דבר אחרון, הלקוחות שלנו בתלפיות לא יוזמחו, לא נשלח רק את הבגדים היפים לשם, נשמור על האיכות בכל החנויות, ותודה רבה לך. מצוין. תודה גיא, להתראות.